פוטנציאל ייצור בשנה. הוויכוח שלנו על המכונית השנייה עם רנו, זה אם הוא יהיה יותר או פחות ממיליון מכוניות. מבחינת דלק אחר, מכל מיני סוגים כאלה ואחרים, אנחנו לא ראינו שום הפתעה. מבחינת שיפור יכולות המנוע, אנחנו רואים שיפורים קבועים של כמה אחוזים בודדים פעם בכמה שנים, אבל באמת גם אין הפתעה גדולה. ההפתעה היחידה שיש לכולם באופן מפתיע, זה שמחיר הדלק היום, $105, זהה לחלוטין למחירו ב-21 לינואר, ביום שהכרזנו את החברה. באמצע הוא עלה ל-147 וירד ל-35. עכשיו בואו נבהיר את ההבדל. כל $10 במחיר החבית, 0.5% בתל"ג לכל מדינה שמייבאת נס. עכשיו תחשבו על שר האוצר במדינת ישראל. הוא מתכנן את הצמיחה בתל"ג, ובתחילת השנה הדבר היחידי שהוא לא יודע זה מה יהיה מחיר הנפט. ותוך שבועיים המחיר הזה עולה מ-70 ל-120 ויורד ל-110, הולך ל-120 עוד פעם, יורד ל-100, וזה לא בגלל שהשתנה משהו מהותי, בסך הכל מלחמה ואיזשהו כמה מדינות פה באזור, אבל גם בלי המלחמה הוא היה ב-80 קודם. אז הדבר היחידי שלא השתנה, מחיר הנפט. הדבר היחידי שכן השתנה זה שאין לנו שום מקור אחר. בשלוש שנים האלה שסיפרו לנו, אם הנפט יגיע ל-$100 לחבית, נמצא עוד שדות, לא מצאו אף שדה חדש. אפילו לא אחד. שלוש שנים. מדהים, לא? וסין, בשלוש שנים האלו, הוסיפה 50 מיליון מכוניות. לא הוציאו הרבה, אבל הוסיפו 50 מיליון מכוניות. רק סין. 50 מיליון מכוניות זה 2.5 מיליון חביות ליום. 2.5 מיליון חביות ליום. זה יותר מהרזרבה שיש לנו היום באופק שלא מנוצלת. זאת אומרת, תשאירו את המצב כמו שזה, בעוד שלוש שנים אין נפט בעולם. לא שנגמר בלמטה, אין ברזים. ובקצב שהברזים גם נפלו בשלוש שנים האלו, חלקם לתוך האוקיינוס, זה לא נראה טוב.